אני רוצה להראות לכם היום איך אנחנו מכינים חלב אגוזי לוז. מכינים כמו חלב שקדים, אבל זה טעים. אז יש לי פה חצי כוס אגוזי לוז. אני עושה כמות קטנה שמספיקה להיום. חצי כוס אגוזי לוז, אני שמה כוס ועוד חצי של מים. ואת התמרים, ארבעה תמרים. אם בא לכם, אפשר להוסיף איזה קמצוץ קטן של טיפונת של קינמון, או טיפ טיפונת של וניל. זה ממש מוסיף לזה טעם, אוקיי? אבל לא חייבים. ונטחן את זה בבלנדר. אוקיי, מוכן. ניקח את השקית הזאת שמיוחדת להכנת כל מיני סוגים של חלב מאגוזים. וזרעים, ואני פשוט אסנן. טעים גם לא מסונן, אבל הוא עוד יותר טעים כשהוא מסונן, ואני עושה את זה עכשיו כי אני רוצה להכין לברי איזשהו מעגן שיה, ועם הטעם הזה של האגוזי לוז זה נפלא. ראיתם איזה מהר זה היה? נכון שזה יותר מהר מלרדת לקנות חלב במכולת, זה יותר מהר. זה פשוט להכין את זה. וזהו, ויש לכל היום. אל תעשו כמויות גדולות. למרות שהחלב הזה נשמר איזה יומיים, כאילו שלושה אפילו במקרר, אני ממש התפלאתי, חלב שקדים מחזיק לי פחות זמן. ושימו את זה אחרי זה באיזושהי צנצנת. אתם לא מבינים כמה החלב הזה טעים. אני אראה לכם איך אני מתענגת עליו. זה נראה ככה. סמיך. סמיך, טעים. איזה ריח יש לו של נוטלה, מה זה?